ויש כל מיני התרחשויות גם בזירה הזאת. בריטניה מפרסמת אתמול שהרוסים מתקדמים לאט. זאת אומרת, אין בינתיים איזושהי בלימה אמיתית, למרות שהייתה איזושהי מחשבה שהמלחמה נכנסת לפאזה חדשה. אתמול נרשמו 12 פיצוצים בבסיס חיל האוויר הרוסי באי קרים, חצי האי קרים, וברוסים טוענים שמדובר רק בפיצוץ מחסני תחמושת. בואו ננסה להגיד שלום ליאיר נבות, איתנו? איתנו. שלום, כן, יאיר. בוקר טוב. אז תנסה אולי קודם כל לנסות לעשות לנו קצת סדר בדברים, למי שלא עוקב ברמה היומיומית אחר האירועים שם. אולי באמת נתחיל עם הדיווח הבריטי על כך שרוסיה מתקדמת. מתקדמת לאט, אבל מתקדמת. כן, אז בעצם מדובר בדיווח של המודיעין הבריטי מאתמול, שטוען שהרוסים אמנם מתקדמים, אבל כמו שאמרת נכון, הם מתקדמים בקצב מאוד מאוד איטי. הם התקדמו באזור מחוז דונבאס במזרח אוקראינה, הם התקדמו מספר קילומטרים ממש קטן במשך חודש, ואז יש התקדמות, אבל היא מאוד מאוד איטית, גם בגלל שהרוסים מרכזים כרגע מאמץ באזור חרסון, הם מרכזים שם כוחות לא קטנים שהעבירו ממחוז דנבאס במזרח אוקראינה לאותו אזור, מפני ציפייה ומוכנות למתקפת נגד אוקראינית שאמורה להתרחש בקרוב, ואולי היא כבר מתרחשת, וזה מחבר אותי למה שאמרת קודם לגבי האירועים שראינו אתמול במערב חצי האי קרים, משום שלאירוע הזה עשויה להיות השפעה מאוד משמעותית, הוא אמור להוות אולי איזשהו סימן משמעותי, רמז לקראת הבאות. אנחנו מדברים על מתקפה שהאוקראינים אגב לא מודיעים בה בפה מלא, קודם הם אמרו שזה הם, אחרי זה הם אמרו שזה לא הם, אבל הייחודיות של המתקפה הזאת היא בכך שזו הפעם הראשונה שהצבא האוקראיני תוקף בסיסים של הצבא הרוסי בחצי האי קרים עצמו. המתקפה אתמול נגד הבסיס האווירי התרחשה כ-200 קילומטר דרומית לחזית הלחימה. יאיר, איך זה יכול להשפיע על האירועים שם? תראה, אנחנו לא יודעים באיזה נשק בדיוק האוקראינים עשו שימוש. הם לא גילו את הפרט הזה. אחד המפקדים הבכירים של הצבא האוקראיני ששוחח עם הניו יורק טיימס, היה מוכן רק לומר שמדובר במערכות אוקראיניות. עכשיו, יכול להיות שזה רק כדי לבלבל, ואת יודעת, לעשות פה סוג של מלחמה פסיכולוגית ודיסאינפורמציה, אבל אם הוא אכן מדייק בדברים שהוא אומר, אז המשמעות היא שבעצם האוקראינים השתמשו, ככל הנראה, בטילים נגד ספינות מסוג נפטון, שיש להם גם מוד הפעלה נגד מטרות קרקע, והטווח שלהם הוא 280 קילומטר. עכשיו, הרוסים לא ציפו לפגיעה הזאת אתמול, ככל הנראה נפגעו להם מספר לא קטן של כלי טייס, נזק מאוד קשה לשדה התעופה, לתשתיות, ראינו את הפיצוצים, ראינו את העוצמה של הפיצוצים ואת האשן הסמיך והגדול הזה, ולכן יש פה איזושהי תקיפה שהיא הרבה מעבר לסמלית. האוקראינים תוקפים לראשונה גם את הרוסים בתוך חצי האי קרים, שנזכיר שם בעצם החל הסכסוך, הרוסים סיפרו את חצי האי קרים ב-2014. האם זאת באמת תהיה פאזה חדשה? נחכה ונראה. תודה רבה, יאיר נבות, על הדברים האלה הבוקר. תודה רבה.